ואהבת לרעך כמוך. כתבה ריקי זקן. אתה שחור, אני לבן. אתה גדול, אני קטן. אתה חזק, אני חלש. אתה אוהב כלב, אני אוהב נחש. אנחנו מיוחדים ושונים, ואנחנו חברים טובים. שערי ארוך, שערך קצר. שערי חלק, שערך מטולטל. לענת יש קוקיות בצבע צהוב, להורית עצמות בצבע כתום. כהה או בהיר, למי אכפת? כיף לנו להיות יחד. אני אוהב רכבות, אתה אוהב מטוסים. אני אוהב ללבוש אדום, אתה אוהב פסים. אורית אוהבת לקפוץ, דנה אוהבת לדלג. שרית אוהבת לסרוג, וגיא אוהבת לצייר. אנחנו שונים במקצת ומיוחדים אחד אחד. אני פחדן, אתה קשוח. אני סקרן, אתה בטוח. אני אוהב תות, אתה אוהב תפוח. זה לא משנה שאנו שונים זה מזה, העיקר שאנו אוהבים זה את זה. אנחנו שונים במקצת ומיוחדים אחד אחד.